נו, באמת? יום נקט על לוקר מסריח. שייקס! אני מניח שהלוקר שלי קצת לא מסודר. לא נכון! ירחוני ההרפתקה שלי! אהבתי אותם כשהייתי ילד. זה האהוב עליי. לפני 100 שנה בערך, איש עסקים ברזילאי ששמו אלברט דגלס ונטורה קיבל עליו את פרויקט הכדורגל הכי משוגע בעולם. לבנות אצטדיון באמצע הג'ונגל באמזונס. אבל המיקום הפך את הבנייה הזאת לסיוט. הצוות שלו נטש אותו, אבל ונטורה נשאר וסירב לוותר על החלום. אתה יודע שכל זה מומצא, נכון? האצטדיון האבוד לגמרי אמיתי, שייקס. כן? ואיפה ונטורה עכשיו? הוא לעולם לא חזר מהג'ונגל. אנקונדות, פיראנות, פנתרים! האמזונס הוא מקום ממש מסוכן. בברזיל יש משהו מסוכן יותר מכל אלה. והוא מגיע לסטרייקלנד. סוף סוף אני כאן. הלב שלי דופק. 50,000 אוהדים צועקים. אני שומע את הנשימה שלי, המשרוקית שורקת. בכל כוחות הרוח, כל יכולת שבי, אני בליגת העל ונותן את כולי. בכל דקה שעל הלוח, אני לוחם קשוח. 1, 2, ואני סופר סטרייקר. סופר סטרייקר. זה יום המשחק בסטרייקלנד! וסופר סטרייקר מתקשים להתמודד עם הכוכב של פלמנטיירי. אדון הסגנון! מלך הסמבה! דון אלדו! ברוך הבא לסוף הדרך. חושבים שתוכלו לעצור את הסמבה שלי? זה חמוד! כן! לא תצליח לעקוף אותנו הפעם. עדיין לא הבנתם? כשאתם כישרוניים כמוני, אתם עושים מה שבא לכם! גול! המאסטרו הברזילאי גורם למגינים הטובים בליגה להיראות כמו חובבנים! לא הייתה להם תשובה לסגנון הלא צפוי שלו. אוקיי! אני נכנס! נורת שואו, לא תעצור את דון אלדו אם תצלול בלי לחשוב. אתה צריך להתרכז בכדור, לא באיש. כן, וגם לא באדמה, אחינו. זה ממש לא טוב, מן. דון אלדו ממש פגע בביטחון שלהם. וזה בלשון המעטה. יש לנו מגן אחד שמשחק אגרסיבי מדי, ואחר שלא משחק בכלל. קדימה בלוק! רק עצירה אחת, אחת קטנטנוש. בבקשה. הוא אומר שהוא בסדר, כל עוד הטובי שלו שרינגהם עוזר לו באימונים. שני אלה צריכים הפסקה, הזדמנות להחזיר את הראש למשחק. ואיך בדיוק נעשה את זה? ונחזיר אותם לריו בזמן למשחק. אני חושב שאני יודע איך. נורת, בלוק, אני שולח אתכם לאימון בניית ביטחון באמזונס לפני המשחק. הרפתקה ג'ונגל! בית מלון יוקרתי. מה? אבל זה הג'ונגל של האמזונס, המאמן.
הוא אמור להיות מלא סכנות והתרגשות. לא שירות חדרים ובקבוקי שמפו קטנים כאלו. יש במלון את כל המתקנים והפרטיות שתצטרכו כדי להתרכז בעצירת דון אלדו. ונגד מי אנחנו אמורים לשחק? הסבל? כוח ההתקפה הטוב בעולם. אני אמרתי לכם פעם שאני הייתי בצופי הג'ונגל? אני אשתמש בכישוריי בהישרדות בג'ונגל כדי להבטיח את ביטרוננו באמזונס. כן, קלאוס, אולי תקבל את תג ההזמנה משירות חדרים שלך. קיבלתי אותו כבר מזמן, כאילו. אתה חייב לנסות להוציא מזה את המיטב, אחי. מה שתגיד. והנה תג הניווט של צופי הג'ונגל שלי, תג המדורה שלי, תג הגיטרה הדמיונית שלי, תג הפנטומימה, תג הרשימות שלי, תג הסריגה שלי, תג חיית המסיבות שלי, תג אכילת הפנקייקים, תג הגדילה שלי, תג חוסר הבנת המוסכמות החברתיות שלי. וואו, זה הולך להיות אגדי. אני שמח שאתה מוציא מהמצב את המיטב. אין טעם להתלונן? כן, אני בהחלט אוציא מהמצב את המיטב. צאו החוצה! צופה ג'ונגל מוסמך קבע שהרציף הזה בטוח לדריכה עכשיו! חכה לנו, נורד! המאמן אמר שמישהו מהמלון יפגוש אותנו כאן. באמת, הוא נמצא ממש מעבר לפינה. חוץ מזה, אנחנו חייבים להתחיל להתאמן במיידי. נכון? כן, אבל... יש לנו ציוד, יש לנו שחקנים, אנחנו צריכים רק את המגרש. אוקיי, אבל רק אם אתה בטוח שאתה יודע איפה המלון נמצא. אל תדאג, אחי. אני יודע בדיוק לאן אנחנו הולכים. אני אומר לך, השחקנים שלך לא הגיעו בכלל! חכה רגע, רסטה. התקשרו אליי מהמלון, נורת' ואחרים לא הגיעו לנקודת המפגש. מה? הם איפשהו בג'ונגל. אתה אחראי עד שאני אחזור. אבל המאמן, הם עבדו באמזונס. זה כמו לנסות למצוא... מישהו שהלך לאיבוד באמזונס? אז כדאי שאצא לדרך. מה הדבר הזה? זה? עץ וולקני קצת מלון. כן, אני מטיסה טיפוסים משונים. אני זקוק לשירותייך. קוראים לי ברה. אז לאן טסים? נורד, לא אמרת שהמלון ממש מעבר לפינה? תרגיע! זאת פינה ענקית, בן אדם. כן, מה זה? לי יש את תג זיהוי הקולות של צופי הג'ונגל. זאת נהמת פנתר? לא, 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 לא. זאת הרוח. אולי רעם? אני יודע! זה מפל על בטוח! זה מפל! שרינגן אבוד, אחי! הוא אבוד! נוז? מה בדיוק עשית? למה שנרצה להישאר באיזה מלון מאפן כשאפשר לצאת להרפתקה של פעם בחיים? אני לא מאמין לך! בדיוק! אנחנו נמצא את האצטדיון האבוד! אתה משוגע! זאת סתם המצאה! האצטדיון לא קיים בכלל! שיקס? כישורי ההבחנה שלי מימי צופי הג'ונגל אומרים לי שאולי הוא כן קיים. זה המקום! אני אהיה בקשר לארגן את הטרמפ חזרה, איפשהו שם, למטה!
זאת תהיה נחיתה כיפית? אתה בטוח לגבי זה? יש לי משחק לנצח בו! רואה? אנחנו לגמרי בכיוון הנכון. אנחנו אמורים להתאמן למשחק הפלמה, לא לצאת לאיזה ציד אוצרות משוגע. אבל זה החלק הכי טוב, אחי. אנחנו נוכל להתאמן באצטדיון האבוד. המגרש הזה יהיה הרבה יותר טוב מאיזה מגרש בבית מלון. ואנחנו לא ממש יכולים לחזור בדרך שבאנו. אתה יודע שזאת התוכנית הכי גרועה בעולם, כן? תרגע, זאת תהיה הרפתקה, אחי. אז קדימה, מר ונטורה, תוביל אותנו. לכאן מהר! תראו! צדקת, נורת שור! אוקיי, אז צדקת. האצטדיון האבוד אמיתי. אז קדימה, אנחנו כבר ממש חייבים להתאמן. אאוצ'ז! הרבה יותר טוב מאיזה מגרש של מלון, נורף? כן. אין שום טעם, אחים. הכדור מתעופף לכל מקום. אני לא מצליח לעקוב בכלל. יופי. תקועים באמצע שום מקום, וגם אי אפשר להתאמן. אל תדאגו, חברים. אני אשתמש בהכשרת צופי הג'ונגל שלי כדי לתכנן לנו תוכנית הצלה. אנחנו נצא מכאן תוך זמן קצר ממש. לעולם לא נצא מכאן! והכל רק באשמתי. כי אני סתם זיוף. השגתי את כל תגי צופי הג'ונגל שלי מהאינטרנט. רגע, לא היית צריך לצאת החוצה בכלל? טוב, החלון שלי היה פתוח. זאת לא אשמתך בכלל, קלאוס. זאת אשמתי. זה שדון אלדו עבר אותי, זה לגמרי חרפן אותי. אבל במקום להתמודד עם זה, אני גררתי אותנו לאיזו הרפתקה משוגעת. סיפנטר! הלך עלינו! דרגל דרגל מרד! המאמן! איך מצאת אותנו? שמתי שבב מעקב משרינגהם. הנחתי שאותו לעולם לא תשאירו מאחור. טוב, לפחות הספקתם אולי להתאמן קצת? המגרש מכוסה שורשים. זה יותר מדי בלתי צפוי.
זה בלתי צפוי, לכו לנוח, בנים. נתאמן עם אור ראשון. מה הטעם בלהיראות טוב אם החברים שלך לא כאן כדי להעריך כמה אתה מגניב? אני די מתגעגע לגרביים המסריחים של שייקס. לא. תקשיבו לי טוב. אם המאמן אמר שהוא ימצא את האחים שלנו, הוא יעשה את זה. ואנחנו נעשה את שלנו ונראה לפלמה מה זה משחק קשוח באמת. נשחק מכל הלב 45 דקות. נשמור על תוצאה של תיקו 0. אנחנו מסוגלים, נכון? כן, בטח! אז קדימה. בואו נצא ונשחק בשביל האחים שלנו. 1, 2, 3, סופר סטרייקה! המשחק מתחיל! מעולם לא ראיתי את סופר סטרייקה משתמשים במערך הגנה כזה! זה לא מפתיע, בהתחשב בזה שחצי קבוצה לא הגיעה. על מה המאמן חושב? אין לי מושג. גם הוא לא הגיע. המגינים המחליפים יצליחו לעצור את מלך הסמבה? הם לא צריכים! רסה בגניבת כדור מדהימה! כולם נותנים את הכל אצל סופר סטרייקה? אפילו שחקני ההתקפה נותנים יד בהגנה. אבל השאלה היא, כמה זמן הם יכולים להמשיך ככה? אנחנו כמעט במחצית. אל תרימו ידיים עכשיו. והנה עוד התקפה של פרמנטיירי. זו בטח ההתקפה האחרונה במחצית. והפעם דון אלדו מצליח לעקוף את רסטה. המגינים המחליטים יעצרו את מלך הסמבה? לא! פשוט התנועות שלו יותר מדי בלתי צפויות. גול! שמחה גדולה אצל פרמנטיירי ועצב אצל סופר סטרייקה. זה מופע מחצית שאנחנו לא יודעים עליו? חברי הקבוצה שלכם עובדו טוב, חברים. עכשיו הגיע תורכם. מה רע? טוב, זאת הולכת להיות נחיתה מעניינת. המחצית השנייה עומדת להתחיל, ויש לנו כאן דיווחים לא מאומתים על... ברנדה! האם זה יכול להיות? אבל בגלל המשחק הקודם של נורשו ובלוק, אולי עדיף למאמן להישאר עם המחליפים. המחצית השנייה יצאה לדרך. אחרי המשחק הקודם חשבתי ששניכם תברחו בפחד. אני אגרום לכם לרצות לברוח. ותזכרו, תסתכלו על הכדור, לא על השחקן. המאמן, ניסינו את זה, ונכשלנו בגדול. המגרש יותר מדי לא צפוי. קדימה, אחי. אני יודע שזה לא אידיאלי, אבל... חייבים להוציא את המיטב מהמצב שלנו, נכון? מה קרה? אורזו בלוק עצרו את הכדור! באותו הזמן! וואו, איך הם גרמו לדון אלדו להיראות כל כך צפוי? מגרש לא צפוי הוא הדרך המושלמת להתכונן לשחקן לא צפוי כמו דון אלדו. אבל במה זה יעזור לחזור למשחק בזמן? שזה לא ידאיג אתכם, הטרמפ שלנו כמעט הגיע. אבל לפני שנעזוב, אני רוצה לנסות עוד מהלך. ראיתי מה המגינים למדו. עכשיו, תורך.
סופרסטראק המבקיעים שם בתיקו עם פלמנטיירי מברזיל. והם הוחלצו את דונלדו. חסקים, המאמן? האמת היא שיש לי עוד עבוד לך. ככה מעבירים את קובי. אני חושב שמגיע לי לקבל את תג הירקף. חבר'ה, זוכרים שנורת' אמר שאלברטו סע מהג'ונגל? זה בגלל שהוא בילה את ממש כאן במלון. חבל שנורת' לא כאן כדי לראות את זה. אני עדיין לא מבין לכל ההירגעות הזאת. נורת' שונא, זוכרים? אז נתתי לו עוד הזדמנות להתמודד. נורא! סופר סטרייקר